שהגמרא אפשר לא להיכנס ולצאת, או להיכנס או לצאת. זה הצריכותא שהגמרא עשתה מהקבלת האחריות. אבל נשאר לנו למסקנה, כמו שאמרנו מקודם, אם הגוי קיבל אחריות, אם היהודי קיבל אחריות של גנבה ואבדה, אז אסור ליהודי להשאיר את החמץ הזה בבית אצלו. אם היהודי לא קיבל אחריות, אז מותר ליהודי להשאיר את החמץ הזה אצלו בבית. אבל הוא יכול לעשות מכירה, לא צריך מכירה בכלל. זה לא שלו. מה? על איזה אופן אתה מדבר? שיהודי קיבל אחריות או לא קיבל? הוא קיבל אחריות. קיבל! אז הוא שואל אותנו שאלה מצוינת. בואו נשמע, מה אתם אומרים? גמליאל אומר, היהודי קיבל אחריות על החמץ של הגוי. ביום י"ד בניסן. הגוי נמצא בחוץ לארץ. אין לי דרך להשיג אותו. זה בעיה, גם לא יכול למכור. אני קיבלתי אחריות. הוא יכול למכור? לא. או לא יכול למכור? לא יכול למכור, זה לא שלו. מה אתם אומרים? גמליאל אומר שכן. חייב למכור. אתה אומר שחייב למכור. איך למכור? הוא צריך להוציא את זה. הוא צריך להעביר את זה למקום ולמכור את החדר אולי. הוא לא יכול למכור, כמו שאמרת גם מקודם. הוא יגיד לך, קח מהשבט, תביא את הבירות. אני לא רוצה, זה בירות. הגוי לא פה. יופי, עכשיו הגוי... הוא שם עליו. אז הוא אומר את זה בחוץ. זה קשה שמייסל, לא שואלים אם שואלים אותם מעשיות. הוא לא, פה אין לי דרך להשיג אותו, עכשיו אני רוצה לדעת. הגוי בא באמצע הפסח. הוא לא יכול למכור את החמץ. הגוי בא באמצע הפסח. לא יכול. הוא אומר לנו, שלום, תביא את הבירות. תביא לו אותם. תביא לו אותם, נכון? ומכרת אותם, אז אתה לא יכול למכור אותם. זאת אומרת שמצא לא יצא שום מכירה, אין לו יצא. מה אתה אומר? הם אומרים, טוב. אתה סך הכל קיבלת אחריות לשמור. אתה לא קנית את זה מהגוי, זה לא שלך. או שתגיד לו מראש, לפני שתקנית, תגיד לו מראש, אני מוכר את זה. זה מקרים מראש, אבל בפסח אני יכול למכור, זה לא שלו. שאם אני מוכר את זה למישהו. אפילו גם אם אתה רוצה למכור משהו שהוא אצלך בבית, שלך שלך, תתקשר אליו ולבקש ממנו אישי. אני נותן לו מפתח, שהוא ייקח מתי שהוא רוצה. אתה מוכר לו. הוא יכול להיכנס מתי שהוא רוצה. זה חמץ שלך, שאתה מוכר לו. אתה מוכר לגוי אחר. עכשיו אנחנו מדברים הפוך. הגוי בא אליך. הגוי בא אליך. אתה מוכר חמץ הוא לא שלי. אבל ברגע שאני מחויב לשמור לו, הוא כאילו שלי. אבל אני אעשה לך לשמור לו. לא שלך. מה זה כאילו? אתה תרצה לשתות מהבירה הזאת, אתה יכול? לא. אני לא יכול לשתות. למה? עכשיו. זה כאילו שלך. גם עכשיו. לפני פסח, בא לך עכשיו בקבוק בירה. אתה אומר, בסדר, אני קיבלתי אחריות, שאם זה יגנב או יאבד אז אני חייב באחריות. יאללה, אני שותה בירה. אתה רואה שאתה יכול להשתובב ולהביא לו דרך אחרת. כן, דבר כזה כן. מי אמר שמותר? אסור. מי אמר שמותר? לא אומר שאסור. אני שואל קודם את מי אמר שמותר. לא, למה לא? כאילו מה, לבוא נגיד זה לא משל אתם... יין וזה בעייתי, יין זה... יין, בירה זה סטנדרט, כאילו מה? נראה לי שמותר. הוא לא מקפיד, זה לא דבר שמקפידים עליו. יש לך בקבוק מכבי, יש לך בקבוק מכבי, 10 בקבוקים, אני שותה אחד, בלילה בא לי לשתות, בבוקר אני קונה אחת סנדרה. זה כאלה בטרונוסים. אז יש לנו כלל, ששואל שלא מדעת, גזלן. אז הוא צריך לעשות לעשות עם... שואל שלא מדעת, גזלן. נכון? מכירים את הכלל הזה? ידידיה, מכיר את הכלל הזה? נו, מה אתם אומרים? מה אתה אומר אלי ישיב? גוי יפקיד אצלי בקבוק בירה. אני צמא, בא לי עכשיו בקבוק בירה. הרי אני יודע, הוא עכשיו נמצא בצפת. עד שהוא יעמוד לפה אני יכול לנסוע 10 פעמים לזלו בגדול ולחזור. עכשיו אני רוצה לשתות. עד שהוא יבוא אני אגיד, אני כבר אספיק לקנות בקבוק בירה. אתה יודע לנסוע לך בקבוק בירה לשתות? או אסור? עכשיו... לא מה שיעשו. אז מי אחד שאל יש... שואל שלא מידע, אז אין לך שואל שלא מידע. שואל שלא מידע. כן. מה? אני קיבלתי אחריות, שאם זה ילך לאיבוד, אם זה יגנב, או יאבד, אני חייב באחריות. יכול לשתות או לא יכול לשתות? מה אתה אומר אז? נראה לך שלא, למה? אבל לא, דווקא את ה... לא, את זה, למה? זה שואל? בגדול, אני אביא לי שפיגדול, הוא צריך להביא לי דווקא את זה. מה?
אלה שמילאו שם מהחבית של הבירה, אז יש הבדל בין הבירה לבירה הזאת. זה לא שמישהו יביא לו כסף, מה, הוא מחזיר את הכסף שהוא הביא? יכול להיות שכן. למה, מישהו יביא לו שתובעים מהם? נגיד אותו בירה, אתה יכול. הוא לא יכול. אולי הבירה שהוא שתה היא טובה, אני בירה שתובעים. לא, אני לא עושה, אני לא עושה. אבל אתה סבירות, אתה מוכרת. אבל אתה סבירות. תן לי אולי. כושרא דחיותא, הכוונה היא
אם אדם משתמש בבהמה, הוא אומר לך, אני לוקח את הבהמה, על הצד שהבהמה תמות, אני אקנה לך פרה חדשה. אז בעל הפרה יכול להגיד לו, לא, אני לא רוצה. כי אני רגיל לפרה שלי, היא כבר רגילה לסדר היום שלי, כן. האם, זה כושר עדי חיות, זה הכושר של החיות. זאת אומרת, בעל הבא ידע שם כולהו בחמור ירוס בעליו. אבל כאן, זה בבהמה. אבל כאן זה לא קשור לבהמה, כאן זה... זה סתם, אני לוקח לך בקבוק בירה, מחזיר לך בקבוק בירה. אולי זה... אם זה מסור, יכול להשתמש במסור? בלי שום קשר לקושר לחיות. נכון, אז אין קשר לקושר לחיות. אבל אני חושב שם חפץ. אם אין לו הפסד, אז אין אתה מחזיר לנו. איזה מוצר אין בו אפשר? בגור. לא, משהו, חפץ, אין לו שחיים. תמונה. שקפיים. משקפיים. לא, משקפיים, אני לא הייתי רוצה לגרוש משקפיים של מישהו לך שלא אחר. תפילי. מה אתה מסתכל עם משקפיים? טוב, זה משקפיים. אני לא אכלה לו. אני לא אכלה לו. אני לא אכלה לו. אני לא אכלה לו. ואנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה.